האות הוא כזה, גם לעמוד, נוואף ראשון, תום שנייה, יאיר שלישי, יער רביעי, עמית חמישי. כל אחד שיזכור מי בא לפניו, ואז הוא יוצא אחריו. את התזמון ליציאה אני נותן, חברים, שימו לב. שימי, אני לפני יער וחוסם אותו. אוקיי, אז זה לא בעיה, הסדר הוא לא כזה חשוב, אז אתה תצא אחרי יאיר. אחר כך רולי כמובן, וליאור, ומשה, ואחר כך אנדרי, ובסוף אני. אנדרי, אתה יכול להתחיל לצלם. נוואף, תן לי חצי צעד ימינה. עוד צעד ימינה, נוואף. עוד צעד ימינה. עכשיו, נוואף רוץ. צלם, אנדרי. עזוב, צא. תום, תהי בסטנד ביי, תום. רוצי, תום. צי, עולה יפה, צי. יאיר, תהיה מוכן. חבר'ה, לשמור קו ישר. לשמור קו ישר החוצה. קו ישר החוצה בשביל הציור. יאיר, צא. שני צעדים באוויר בסדבנית נותנים. שני צעדים באוויר. שני צעדים באוויר. ככה עושים בסדבנית. שים לב, אתה בתור, עמית. רוץ, עמית. תקן ימין. תקן ימין. עזוב וצא. שני צעדים. רוץ, יער. לא לעזוב, הוא עלה יפה, עזוב וצא, יער. רוץ, רולי. לא להפסיק לרוץ, לא להפסיק לרוץ. קדימה. כן, כן, ליאור, צא. צא, ליאור, צא. עלה יפה, צא, עזוב וצא. רוץ, משה, רוץ. לרוץ, משה, רוץ, תקן, לא להפסיק לרוץ, לא להפסיק לרוץ, יופי. אוקיי, אנדרוי, תעביר לו את המצלמה מיד וצא. רגע. רגע. Sai qua? Galletto, tutto qua. Cosa che mi